חבר'ה, שלום לכולם. לפני שמתחילים הודעה קצרה, וסוף סוף זה קורה, רציתם לראות את האוסף פוקימון שלי, את האלבומים, אז אני ככה יראה לכם עוד שנייה את הכל ואני אסביר. אבל לפני זה, יום ראשון, ב-19 לחודש, זה עוד שלושה ימים, כנס פוקימון סינימה סיטי, ראשון לציון, הנה כל הפרטים, עם הסט החדש, יהיה המון הפתעות, מי שרוצה לקנות, להשיג, להחליף, וכמובן לפגוש אותי, ומי שרוצה להשתתף בטורניר, תמיד כיף שם, תמיד שמח, וזה גם יום ראשון שהרבה יותר קל להגיע, יש אוטובוסים למי שבדרך כלל קשה לו בשבת, אז הזדמנות מדהימה, בואו, תתמכו, תבואו, תפגשו, יהיה כיף, יהיה הפתעות. אוקיי, אז זה כל הפרטים המדהימים על הכנס, ומי שעוד לא היה, כדאי להגיע, מי שכבר היה, כדאי שיחזור, כי זה כיף לפגוש כבר פנים מוכרות, להחליף סט חדש של פוקימון, מלא מלא התרגשויות, גם אני אהיה שמה, וגם הרבה חבר'ה שלא יכולים להגיע תמיד בשבת, זה הזדמנות פז להגיע. עכשיו, עקב האירוע הזה, קודם כל יש לי כבר פתיחה אחת שהעליתי ועוד שתי פתיחות מטורפות, אבל פה יש לי משהו מאוד מגניב. קודם כל יש לי המון אלבומים, אבל הם עמוסים, אין לי מקום, המצב מפוצץ, והרבה זמן ביקשו ממני להראות את האוסף שלי. אז זה האוסף של הטריינרים שלי, זה אחד, זה האוסף הלב הגדול של פוקימון והג'י-אקסים החשובים, רבר'ה, יש לנו אלבום חדש, אז המון המון תודה לאורי מנקסוס, ואני אראה לכם, רגע, למי שאין אלבום כזה אני מאוד מאוד ממליצה, אין איזה פתח מיוחד, פשוט לקרוע את הניילון, לא תמיד מוצאים אלבומים שקשורים לפוקימון, אז נשארו קצת בנקסוס, אני מאוד מאוד ממליצה, מי שרוצה או יקנה בכנס, זה האלבום הגדול, תראו יפה, של סנורלקס, וואו, תראו זה יופי, וואו, אז אני שוקלת איך אני הולכת לסדר את האלבום. עכשיו יש לנו פה, בוא נראה מה עוד יש לנו פה, יש לנו את הפליימט היפה כמובן, שעוד מעט נשתמש בו, יש לנו, אוקיי, סליבים של יוגיו, שאין לי מה לעשות עם זה כרגע. הקופסה המהממת שלי. מה עוד יש לנו בתיק? בואו נראה. אוקיי, אז עברתי למיקרופון. אז כאן פשוט מצאתי כמה דברים ונתקעתי. Anyway, אז יש לי כמה אלבומים ויש לי קופסאות, המון קופסאות ואלבום ענק שפעם הייתי סוחפת אותו של דפים. אנחנו נראה עוד שנייה קטע ממנו. ואת הסט החדש, שגם לא מסודר ואני צריכה לחשוב איך לסדר, איך לארגן. אז באמת ישבתי על זה איזה יום וחצי לארגן את הכל. אני אראה לכם קטע קטן עוד מעט גם מהארגון. לא את כל החלק של הארגון, זה ייקח הרבה זמן. ויש את האלבום שיש לי שם את Evolution שעומת נראה, ופה אנג'ל סתם מפריע לנו קצת. קצת היה לי קשה לצלם את זה, את האמת, בזווית ואיך, פשוט זה ענק, נורא נורא קשה לצלם את זה. עשיתי את זה כמה פעמים, אז העריכה ככה קצת קשה יותר. כן, ופה זה אלבום הענק שהוא היה הראשון שלי, שבעצם הכל התחיל איתו, ופה יש לי המון המון סטים ישנים וכל מיני בודדים, הלואים, רוורס, אבל רגילים, לא ג'י-אקסים. פה עוד שנייה אנחנו נראה את האלבום העיקרי שלי היום, הלב, שאני עומת תסדר את האלבום החדש. אז באמת המון בהתחלה הביאו לי כל מיני קלפים, ואספתי גם המון, המון רגילים, שהמון פעמים הרבה חבר'ה מזלזלים ברגילים האלה, ופתאום היום לפעמים אתם יכולים להשיג קלפים שיכולים להיות טובים שהיו פעם, אז אל תזלזלו במרכאות בפושטים. אני אוהבת לאסוף אחד מכל קלף גם מהרגילים. לפעמים זה שווה לא פחות, וזה מיוחד יהיה לעתיד, ואני מדברת, אתם ילדים, אני מדברת על המון שנים קדימה. עכשיו, ועוד דבר, גם אם אתם באיזושהי צורה נוטשים את פוקימון, אל תמכרו ותהרסו את הקלפים שלכם. אני אומרת לכם, עוד 10, 15, 20 שנה אתם תצטערו על זה, זכרו את המילים שלי. עכשיו בואו נראה את האלבום
העיקרי שסידרתי לאלבום חדש. טוב, יופי, נראה לי יותר טוב. אז פה יש לי את כל הפריזנט, חסרים לי אולי כמה בודדים, בטח מהסט החדש, את כל הפריזנט. פה יש לי הרבה, דרך אגב, בגלל שיש לי אומס ואין לי מקום, דחפתי המון המון קלפים מתחת, אז כן, יש כמה קלפים שדחפתי מתחת. יש פה עוד פריזנט, את זה הסקתי אתמול, החלפתי, היה לי פעמיים את זה מהסט החדש. עדיין יש קצת תאורה שקשה לראות, אבל לא נורא. פה עשיתי לפי סדר, גוון, צבעים, אנרגיה. אני אוהבת ככה פחות או יותר לחבר, לקשר. אז יש לנו פה את דרגונייט בעיקר. כל הירוקים נקרא לזה, רוקייזה, וכל ה... סוג של דרקונים, שיימן, כל מיני חמודים, שוב כל העלים למיניהם, נקרא לזה. אני אוהבת מאוד לאסוף את החמודים, סורי שעדיין האור טיפה למסנבר, אבל אין ברירה. אני אנסה להראות לכם כמובן אחרי הסדר החדש, אבל זה ככה בינתיים, לפני שאני עושה פה משמש גדול מאוד. כאן כל מיני כאלה דברים שקשורים, היה לי סטים מלאים, אבל המון פעמים החלפתי, נשברתי והחלפתי על דברים אחרים. יש פה מיו ומיוטו, יש פה האור הזה מאוד מאוד מסנבר, אני אנסה אולי להזיז אותו רגע, אולי ככה, קצת בעייתי, כן? אני אוהבת את כל המיוחדים, לא דווקא שחיקים, אבל יותר ליפים ומיוחדים. כל התור משתדלת שיהיה לי כמה שיותר. זה כאן סט כמעט שלם של אש ועוד כמה קלפים מיוחדים שהסקתי, כמו קיהווה פול ארט וצ'אריזר ועוד כל מיני יפים ומיוחדים. זה עוד חלק מים, אני נראה לי אתחיל עם המים, דרך אגב, אני אתחיל מים, אש ודארק, ואז את כל השאר. מים אני מאוד אוהבת לאסוף, אתמול החלפתי על זה, שהוא מגניב, ישן קצת. שוב, יש לי המון בדקים שלי, יש לי שני דקים, ויש פה עוד כל מיני מיוחדים, לא דווקא רק GX'ים, פה כבר התחיל לי בלגן. פה יש לי מיוחדים, חלק מהסט החדש, זהב, ברייקים, כל החדשים. Yeah. ופה יש גם כל מיני שכבר שוב התחילו להתערבב, רגילים אבל האחרונים של Sun and Moon, או הלואים בעיקר, הלואים אני שמה. זה פחות או יותר כרגע. אני הולכת לסדר, זה ייקח לי כמה זמן, אולי אפילו יותר מיום. וכמה שעות, להוציא, לארגן, לסדר, נראה מי נגד מי, ואני אראה לכם את התוצאה כמה שאני יכולה בסוף. יאללה ביי. אוקיי חברה, זה עוד פעם פרטים של הכנס עם הסט החדש, זה מאוד מיוחד, המון פעמים קשה לקנות, למצוא בכל מקום, אבל זה הולך להשתנות כי יש לנו משווק ראשי בישראל, וזה יהיה בעוד חנויות, אני לא יודעת כרגע איזה. ופה זה הסדר החדש, טיפה שונה, לפי צבע, לפי אנרגיה, לפי חשובים, הרוב זה GX ו-EX'ים ומיוחדים מאוד, את ההלואים ואת האחרים שמתי באלבום אחר, השארתי קצת מקום לחלק שיהיה לי לשים קלפים לפעמים, או אם אני אחליף שיהיה לי מקום, מאוד חשוב לי הסדר, לפי צבע, אנרגיה, הצורה, חמודים, כל הדברים האלה. זהו, אז תבואו, תבקשו לראות את האלבום, נחליף, יש לי קצת מהחדשים, יש לי עוד כמה סרטונים של פוקימון שעוד לא ראיתי עם הפתעות, אבל מי שיגיע לכנס כבר יוכל לראות. אז יאללה, ביי לכולם, וניפגש בעוד סרטון כיפי, מייקי אמתי. ביי ביי, תבואו!